שלום לכל הצופות והצופים, משה דיילקי גזראלי נמצא איתכם בסרטון סיכום של תערוכת המכוניות בניו יורק. כמו שאתם רואים, שינינו קצת אווירה, אנחנו בסרטון נסיעה, יהיו קצת קפיצות, אבל רציתי קצת לשנות את האווירה, קצת מהאולפן המאולתר אצלנו בבית. קודם כל אני מקווה שנהנתם מהסרטונים שהכנתי לכם, 10 סרטונים ברציפות. אני אשים לכם את הקישור לתיקייה, אם פספסתם תוכלו לראות אותם, אם פספסתם כמה מהם, מה שבא לכם. כמובן אם אתם חדשים בערוץ, אשמח מאוד אם תרשמו, שתפו, שימו לי לייק ותמכו בערוץ. אז קודם כל, מה למדנו בתערוכת הרכבים בניו יורק? קודם כל, אני הולך לתערוכה הזאת, כמו שאמרתי, כבר 20 שנה. לצערנו הייתה סגורה בשנתיים האחרונות, כי אתם יודעים למה. והייתי אומר שהתערוכה השנה הייתה חצי מהגודל שלה בשנים האחרונות שראיתי אותה. הרבה חברות רכב לא הגיעו, אבל בכל זאת היה אקסלנס, היה מצוין לחזור חזרה לשגרה. באנו גם נדמה לי שהיינו שם ביום שלישי או יום רביעי, אני לא זוכר כבר, בשבוע, אז לא היו הרבה אנשים ובאנו בבוקר. בדרך כלל זה מפוצץ בוויקנד. אז מה השתנה השנה? כמובן שזה דומיננטיות מוחלטת של רכבים חשמליים. כמובן שהיו הרבה רכבים דלקים, אבל כל החברות רכב שהיו בתערוכה מלבד סובארו, לכולם, ללא יוצא מן הכלל, היה לפחות רכב אחד שהוא חשמלי או פלאגין הייבריד. אפילו היה רכב מימן אחד שאני לא ציפיתי, של קיה, וגם כללנו אותו באחד הסרטונים. אז זה היה הדבר המרנין, ולא המפתיע, אבל כיף לראות. לכולם היה רכב חשמלי אחד לפחות, חלק מהם היה שניים, או אפילו יותר. זה דבר ראשון. דבר שני, היו כמה חברות חדשות, כמו וינפאסט, החברה הוויטנאמית, שזה היה סרטון מספר 10, זה הרכב שהכי הכי הכי משך לי את תשומת לב, זה היה מגניב, זה היה פשוט מגניב. כל כך אהבנו את הרכב הזה. אז מה אני רוצה לעשות? אז זה כמובן היה גם מסלול מרוצים בפנים, בגלל שזה רכב חשמלי, אז אפשר לעשות את זה בפנים, לא חייב לעשות את זה בחוץ, אז זה באמת היה מגניב. אני רוצה לקחת איזה 2-3, אולי 4 חברות רכב שאני חושב שבאמת יש להם סיכוי להצליח. עכשיו, המטרה היא לא להגיד, אין להם סיכוי נגד טסלה. טסלה לא יכולה לפתור את הבעיות של הזיהום האוויר של כלי רכב בכל העולם. אנחנו צריכים את כולם, אבל כמובן שחלק מהם לא רציניות וחלק מהם לא יפסידו את המרוץ. דיברנו על זה באחד הסרטונים. אז קודם כל אני חושב שלפולקסווגן, עם המנכ״ל המגניב שלהם, הרברט דיאז, יש סיכוי מצוין. הם באמת, אני מאמין שתוך 10 שנים הם לא ימכרו רכבי דלק בכלל. יש להם את ה-ID4, ה-small crossover. יש להם את ה-ID3 באירופה, שהוא קטן יותר. יש להם את ה-ID-Buzz, המיניבוס הקטן שיגיע. ויש להם הכי חשוב את הגישה, את ה-Attitude, מה שנקרא, את הגישה לעשות מה שהם צריכים לעשות ולעבור לרכבים חשמליים. כמובן שהם עשו את זה כתוצאה מהדבר האיום ונורא שהם עשו עם הדיזל גייט. אם אתם לא יודעים, אני מציע לכם לחקור על זה. הם קיבלו קנס עצום בארצות הברית, וכתוצאה מכך הם התחייבו לבנות רשת של סופרצ'ארג'ים. סופרצ'אג'רים בכל ארצות הברית, והם כמעט סיימו את זה בשווי של כמעט מיליארד דולר. אז מאז יצא מתוק, אז יצא טוב מהנושא הזה. אז הם, הייתי אומר שהם מספר אחד. מספר שתיים הייתי אומר פורד, יש להם את המאק-אי שכבר 25,000 יחידות ממנו נמכרו בארצות הברית. יש להם את הפורד F-150 Lightning, שיש לו, נראה לי, זה 200,000 הזמנות, בינתיים רק הזמנות. וכמובן, יש להם גם מנכ״ל טוב, יש להם מנכ״ל ממש ממש טוב, הרלי, הוא יוצא מן הכלל ויש לו את הגישה הזאת. ועוד דבר חשוב מאוד לציין, שהם הפרידו את הביזנס החשמלי מהביזנס הדלקי במטרה ללכת למודל החשמלי בלבד. נקווה מאוד, נקווה מאוד. אז אני חושב שהם במקום השני. במקום השלישי, זה לא שאני אומר במקום השלישי, כלומר השלישי שאני חושב זה כמובן החברה הקוריאנית המגניבה יונדאי, עם האיוניק 5 והיונדאי קונה, שזה באמת שתי רכבים יוצאים מן הכלל, שיש להם גם בארץ, זה מצוין,
גם בארץ יש אותם. אז אני חושב שיש להם את הגישה הנכונה. הם חברה מאוד אדפטיבית, הם מאוד מאוד מסיקים מסקנות, והם לומדים מאחרים, וזה טוב. והרכבים שלהם זה רכבים שנבנו כחשמליים, זה היופי. כמו לפורד מוסטנג מקי, זה רכב חשמלי, זה לא איזה דלקי שדחפו לו משהו חשמלי. אותו דבר עם הפולצווגן. לכן אני היילייט אותם, לכן אני אומר שאני חושב שלהם יש את הסיכוי, מפני שבאמת הם מראים את הגישה הנכונה. אז יונדאי, חברה מאוד טוב, מאוד מאוד טוב. עכשיו, ה-V-Fast, ה-V8 ו-V9, הם חברה חדשה, יש להם בסיס בארצות הברית, ויש להם את ה-V8 שהוא 5 מושבים, ואת ה-V9 שהוא 7 מושבים. זה באמת הסגמנט הכי הכי נחשב והכי נמכר בארצות הברית. אז הם כמובן לוקחים הזמנות, אבל אני לא יודע מה יהיה איתם. ברכבי הפאר יש לנו את הפורשה, שהיא חברת בת של פולצווגן, אז אנחנו נקווה שגם להם יהיה את, את, את הסיכוי הזה להפוך רק למכוניות חשמליות. עכשיו, GM, שהם באמת, אני לא מאמין להם. למה אני לא מאמין להם? למרות שיש לי את השווי וולט, יש לנו אותו כבר מ-2016, אחלה רכב. יש להם את השווי, את השווי החשמלית המלאה שלהם, אוקיי, ה-EUV, השווי בולט EUV ושווי בולט EV, והם כמובן יש להם את ה-4x4, הפיקאפ טראק של סילברדו, זה רכב גם נמכר בגרסה הדלקית שלהם, אבל אני מה זה לא מאמין להם. הם גם התחילו למכור את ההאמר, ההאמר EV, זה רכב של איזה 150 אלף דולר, זה רכב למעט מעט מאוד אנשים, כלומר במסה, מדבר על רכבי מסה. אני לא מאמין להם, שמתי אותם, אבל אני לא מאמין להם, ואם אני חושב שמישהו יכול לפשוט רגל בארצות הברית, זה יהיה הם, כי זה מה שהם עושים, יש להם את ההיסטוריה של זה. אז אני מאמין בפורד, אני מאמין ביונדאי, אני מאמין בוולצווגן, אני מקווה מאוד בשביל וינפאסט, מאוד מקווה בשבילם כי זה מגניב, וכל השאר, we'll see, see what happens. נראה מה יהיה. טויוטה, למרות שהרכב שלהם שהם הציעו, ה-BZ 4X, מגניב, דומה לרף-4 שזה, היה לי רף-4, זה מגניב. לא מאמין להם בכלל. ואם מישהו יפשוט רגל עם GM, זה יהיה הם. אם הם לא יעשו את האדפטציה לרכבים חשמליים. אז להם אני לא מאמין בכלל. אבל אני שמח בשביל כל רכב חשמלי שעולה על הכביש. אוקיי? אז אם פספסתי משהו, אשמח מאוד אם תגידו לדעתכם, למי אתם מסכימים איתי, לא מסכימים איתי, whatever you want. מקווה שנהניתם מהסדרה, תודה שצפיתם, ונפגש מחר.